שלום לכולם, חג פנימיות שמח. אנחנו לומדים היום בעזרת השם לעילוי נשמת הנפטרים והחלמת הפצועים באסון במירון, שהשם ישלח רפואה שלמה בעזרת השם לכל הפצועים. אנחנו נקרא באידרא זוטא, זה המאמר של הסתלקות רבי שמעון בר יוחאי. היות ורוב הפעמים אנחנו לומדים מההתחלה, אנחנו למדנו כבר את במשך הזוהר למדנו את זה כבר, אבל נלמד את זה שוב. אני יודע שהלימוד הוא קצת קשה, אבל אנחנו אוהבים קצת קשה, אז אנחנו לומדים בעמוד למתת. ננסה לפשט את זה כמה שיותר. מאמר דעת הנעלם, דעת המאיר בראש דעת המתפשט. נקרא קודם למעלה. למעלה זה באות צדי ב' באידרא זוטא. כתיב, כי אל דעות השם. דעות ודאי. הוא הדעת, בדעת כל פלטוי יתמל ין דכתיב, ובדעת חדרים ימלאו. דעת אחרא לא יתגליה. דעת מירא אזיל בגבי ויתקליל בי. דעת נהיר במוחין, והתפשט במוחה כולה. נראה למטה. עוד צדי ב', כתוב, כי אל דעות השם. דעות ודאי. שהוא לשון רבים. מי זה השם? י' כ' ו' כ'. לא מדובר על הבורא. כי הבורא לא נקרא י' כ' ו' כ'. הבורא נקרא הבורא. מי נקרא י' כ' ו' כ'? זה ירנפין, זה אצילות. כל המאמר הזה של האידרא זוטא מספר רבי שמעון בר יוחאי על הסודות הגדולים שיש בעולם אצילות, ובעיקר, בעיקר, בשורשי המוחין של עולם אצילות. אנחנו גם לומדים את זה עכשיו בחלק י' ג' בתלמוד 10 ספירות. כך בנויים שורשי המוחין. זה ירנפין, זה מקבל המוחין, והוא עצמו השורש של האדם. אז אנחנו מדברים על השורש של האדם בעולם הצילות. מה אומרים לנו על השורש של האדם? כתוב כי אל דעות השם. זאת אומרת שלשורש של האדם יש בחינת דעות. מה הדעות האלה? דעות לשון רבים. למה לא דעת? הרי למדנו שבמוחין יש חוכמה, בינה ודעת. אז הייתי צריך לומר לכאורה אל דעת השם. אם הייתי מדבר על אדם, הייתי אומר שיש לו דעת. למה אני אומר שיש לו דעות? למה דעת? אז הוא מסביר. ודאי הוא לשון רבים, כי יש בזה ירנפין ג' דעות. דעת זה מה שמחבר בין חוכמה לבינה. חוכמה זה הצד המתפשט, המופשט, השלם, הצד במוח האומנותי שיכול להתחבר, שלא תמיד יודע גבולות, אבל יש בו השראה עליונה. לעומת זאת, צד השמאל הוא הצד הפרקטי, הצד המחלק, המדויק, המקטלג, המייצר קטגוריות, הרואה את הפרטים, זה בינה. בינה זה הצד שמאל, והדעת זה מה שיכול לחבר ביניהם. אז אומר שלנו שלושה סוגי חיבורים כאלה, שיש ג' דעות. ג' דעות, ג' בחינות כאלה שיכולות לחבר. א' הוא מוח הדעת, כי בדעת כל הארמונות מתמלאים, שכתוב ובדעת חדרים ימלאו. ב' כנגד זה דעת אחר, שהוא אינו מתגלה, אלא הולך בו בסתר ונכלל בו. ג' הוא דעת המאיר במוחין, הוא מתפשט בכל המוח אבל לא בגוף. אז הוא מראה לנו ג' דעות, ועכשיו בעל הסולם מפרש לנו מהם. נאמר באופן כללי שזה בחינת הכרה עליונה, תודעה עליונה ותודעה שמתפשטת לגוף. אז תמיד יש לנו למשל, אני מכיר משהו, אבל אני לא, הוא לא קשור דווקא אליי. זה הכרה, זה לימוד או ידיעה בדברים עליונים שאני לא יודע לקשר אותם אליי ואני גם לא צריך לקשר אותם אליי. ויש את הדעת שאני יכול לקשר אליי,
אבל רק לידיעות שלי, למוחין שלי, לצורת ההבנה שלי. ויש דעת שיכולה להתפשט לי ללב, שאני יכול גם להרגיש אותה. אז אנחנו צריכים תמיד להסתכל מי מזין את מי, ואיך צריכים בכלל להתחיל לחשוב. איך יש לנו ידיעות בחיים? מהכן באות הידיעות האלו? אז מסביר בעל הסולם. עד לפה ברור? בבקשה. למדנו בהקדמה לפנים אורות המסבירות, שאומר בעל הסולם, שיש שני ברורים במחשבה. זאת אומרת, יש ברור של אמת ושקר, כאילו של ערכים, ויש ברור של... של אם נהנה מזה, לא נהנה מזה. טוב ורע, כן. אז איך, זאת אומרת, איפה היה המקום של כל אחד לפי זה, כאילו? יש פה אנשים חדשים, לא נעים לי להגיד לך. אני בכל זאת אגיד לך. זו שאלה לא טובה. למה זו שאלה לא טובה? תגיד לי אתה. אבל צריך לעודד לשאול, לא הרבנית אומרת, צריך לעודד לשאול. זו שאלה מצוינת. אתה שואל בצורה נפלאה, אבל תדע לך שאני מאוד רוצה לענות לך, אבל זה עוד לא הזמן. אבל אני מאוד שמח ששאלת את השאלה הזאת, אני אשמור אותה אצלי, ואני אענה לך בזמן הנכון, כי אי אפשר להשוות בין דבר לדבר כשאנחנו לא יודעים את שני הדברים. אנחנו לומדים מספק לספק, איך אפשר ללמוד מספק לספק? ואם אתה רוצה לחבר בין שתיים, להגיד במה זה דומה לזה, אז אתה צריך להראות שיש להם נקודת השוואה, כי זה יכול להיות גם דומה לג'וק באפרסק של ג'ו מאפריקה. אז אנחנו קודם כל נלמד מה זה פה, עוד לא למדנו. אחר כך נדבר מה זה שם, מה שכתוב, הזכרת בקדמה לפנים מאירות מסבירות באות ת' ז' ויוד ז', שם הוא מדבר על זה. ואחרי שנלמד פה, ואחר כך נבין טוב פה, ונבין טוב שם, אז נעשה השוואה ביניהם. כן. בצד... תחלת יש משמאלך. משמאלך. כן. אני מבינה שיש דעת הנעלם, דעת... מוח הדעת, דעת הנעלם ודעת המאיר. כן. למה דעת זה דעת המאיר? השלישי זה דעת המאיר ולא חוכמה. אולי אנחנו נחכה, נראה מה זה. אנחנו עוד לא יודעים מה זה. רק נתנו לנו כותרות, כותרות, כותרות. מה זה דעת? עד לפה מה שאמרנו זה דעת המחבר, הוא מחבר בין חוכמה לבינה. זה דעת המזווג, זה דעת שמחבר בין ימין לשמאל, זה דעת. עכשיו אמר לנו שיש שלוש, נתן להם כותרות ובעל הסולם עכשיו מפרש. בואו נראה את הפירוש. כי יש בראש זעיר אנפין בית מיני חב"ד. ציורים. יש בית מיני חב"ד. חב"ד זה חוכמה, בינה ודעת. אז יש בית מיני חב"ד. חב"ד מאבא ואמא אילאין, וחב"ד מיסוד. ועל כן יש בו בית מיני דעת. כי דעת, אני אסביר, כי דעת מאבא ואמא אילאין הוא דעת הנעלם. מה זה נעלם? אין בו תפיסה. תעבור, תעבור. אין בו תפיסה. ודעת הגלוי זה דעת שיש בו, יש בו חוכמה. אם יש בו חוכמה, אז אני יכול להבין. אם אין בו חוכמה, הוא רק חסדים, אז הוא נעלם. למה? כי אור חוכמה בא על הרצון לקבל, אז יש בו דעת. אם אור חוכמה לא בא על הרצון לקבל, אז אין בו דעת. אז אנחנו רואים שעולם הצילות, תכף יביאו לי איך לצייר, תודה רבה. עולם הצילורי בנוי כך, יש לנו את אריך אנפין, שהוא כנגד ברי החתיכון. מה זה ברי החתיכון? זה ה... כלל שזה השורש של כל מה שקורה בעולם הצילות. לאחר מכן יש פרצופים שמלבישים עליו. פרצופים שמלבישים עליו באים לגלות אותו. מי בא לגלות אותו? אז יש את אבא ואימא,
שמלבישים עד מקום החזה שלו, ויש את ישות. ישות, הוא נקרא ישות בראשי תיבות של ישראל סבא ותבונה. זה נקרא ישות. עכשיו הוא בא ואומר ככה, זה עריכן פיינו שורש המוחים. אבא ואמא ויסות יחד הם המוחים. מי שנמצא פה למטה הוא נקרא זעיר אנפין. שעליו אנחנו מדברים. והוא אומר לנו שהזעיר אנפין, ככה את זה, תזיז קצת ככה. את זה, כן, קצת כפוך, ככה, ככה, שהם יוכלו לראות את הלוח. זעיר אנפין, כן, תודה רבה. הוא מקבל למוחים. אז ממי אנחנו מדברים? יש שורש למוחים, מוחין ומקבל המוחין. עכשיו אותנו מעניין זעיר אנפין. עכשיו אנחנו עליו לומדים. למה? כי הוא עצמו שורש לאדם. אז אנחנו לומדים מה קורה בעולמות עליונים, כדי שמעולמות עליונים נלמד מה השורשים שלנו. עכשיו הוא בא ורוצה לספר לנו על זעיר אנפין ואומר לנו שיש לו שלוש דעות. מה זה שלוש דעות? שלוש בחינות של דעת. מאיפה הוא מקבל? אז הוא אומר קודם כל יש לו שתיים. מה השתיים שיש לו? יש לו מקבל מהמוחין. הרי המוחין עצמם, יש להם שתי בחינות. זה נקרא נעלם, וזה נקרא מגולה. אז כשהוא יקבל מאבא ואמא, מה הוא יקבל? נעלם. כשהוא יקבל מיסוד, יקבל מגולה. מה זה נעלם? נעלם זה שהכל חסדים, ואין בזה בכלל רצון לקבל, אז אני לא יודע איך זה משוייך אליי. לכן זה נעלם ממני. במקום של העלם גמור, זה אומר שאין שם חוכמה, אלא רק חסדים. כי אם אני רק כל כולי בהשפעה, אז אני לא בא לידי ביטוי, אז זה לא גלוי לי. אז זעיר אנפין אומר, מקבל. אם הוא יקבל מאבא ואמא, אז הוא יקבל דעת הנעלם. אם הוא יקבל מיסות, הוא יקבל דעת המגולה. אז לכן יש לו שתי דעות, יש לו שתי סוגי מוחין שמשפיעים אליו. וככה הם יוצרים את המוחין אצלו. נאמר כמו הורים שנותנים לילד שלהם מוחין, אחד מלמד אותו, נגיד האבא, מלמד אותו איזה שהם רעיונות מופשטים, ואחד מלמד אותו רעיונות פרקטיים. אז הרעיונות המופשטים מאוד, זה נקרא דעת הנעלם, והרעיונות הפרקטיים נקרא דעת המגולה. אז אנחנו רואים שיש בינתיים שתי סוגי דעות, דעת הנעלם ודעת המגולה, כמו הכרה ומודעות, או תבונה, שני דברים, עד לפה זה ברור. דעת הנעלם זה הכרה, כי היא מחוץ לי, אני רק מכיר את זה, אבל שזה מה? לא דיברנו בינה, אמרנו אבא ואמא ויסוד. שניהם בינה, שנותנים לזעיר אנפין. אבל הבינה עצמה מחולקת, כמו גרדה בינה וזדה בינה. אבל זה הרבה מילים. תתרכזו רק במילים האלה, לא צריך עוד מילים. יש שתי סוגי דעות, דעת הנעלם ודעת המגולה. דעת הנעלם זה נקרא חסדים מחוסים. דעת המגולה נקרא חסדים מגולים. מה זה חסדים? חסדים זה עניין של השפעה. כשאני מערב את הרצון לקבל, אז זה מגולה. כשאני לא מערב את הרצון לקבל, זה לא מגולה. אז מאבא ואמא מגיע דעת הנעלה. עכשיו, איך זה מתבטא אצלנו? כשאני יכול לערב את עצמי בידיעה, אני אומר מה אני מרגיש מזה, איך אני מבין את זה, זה נקרא דעת המגולה. אבל זה לא קשור אליי.
מספרים לי על משהו, אומרים לי, יש את המלאכים האלה והאלה, נו ו... מה זה נוגע אליי? מה אני אעשה עם זה? אני יכול לעשות עם זה משהו? לא, זה דעת הנעלם, לא קשור אליך. ויש דעת, עכשיו, אם אני יודע לקחת את דעת הנעלם ולהעביר אותו דרך דעת המגולה, אז דעת המגולה הוא מסתמך על משהו שהוא מעבר אליי. אז יש אנשים שרוצים ללמוד רק את הדעת המגולה. יש לי 100 שקל, אני הולך לחנות, קניתי שני דברים ב-60 שקלים, נשאר לי 40 שקלים. זה דעת המגולה. אני צריך לדעת, פרקטית, איך להתנהל. אבל אז מספרים לך, תשמע, את הכסף עשו ביפן. ואת הכסף הזה לקחו ביפן מהסלע הזה והזה. מה זה מעניין אותי? אתה יכול להביא לי את הכסף הזה? לא מעניין אותי איפה עשו אותו. תן לי את הכסף, אני רוצה ללכת לקנות לי מסטיקים. מה אני אעשה? אני עכשיו צריך ללמוד מאיפה זה נעשה? ילדים לומדים מתמטיקה, אומרים, מה אכפת לי עכשיו? זה x בריבוע מינוס 2x, מה אני צריך את זה? אני צריך עכשיו לדעת את הפונקציה הטריגונומטרית הזאת, או את הפונקציה הריבועית הזאת, איך למצוא את x1, x2, מה זה מעניין אותי? תלמד אותי תכלס, מה אני יכול לעשות עם זה? אז זה יותר ראש נקבי, יש יותר ראש זכרי שאומר, מעניין הדברים המופשטים האלה, למה זה מעניין אותך? מצד השלילה, כי אני... נעים לי קצת לברוח, אני לא מחויב לכלום. ומצד שני, זה גם נותן אפשרות להכיר את האמת כמו שהיא, בלי שאני מעורב בה. אז אלה שתי סוגי דעות כלליים שיש לאדם. אז זה נקרא דעת הנעלם ודעת הגלוי. למה ביסוד זה דעת הגלוי? כי ביסוד... יש לו מצב של קטנות וגדלות, הוא יכול להוציא את היוד מהאוויר ולעשות מהאוויר אור. מה זה להוציא את היוד מהאוויר? יש לו מצב של קטנות וגדלות, הוא יכול לעבור ממצב של גילוי חוכמה למצב של אין חוכמה במדרגה. תכף אנחנו נראה את זה יותר. שדעת הזה זה יסוד כלול מג' קווים. חב"ד בפני עצמו. יש הרבה קווים העליונים שהם חוכמה בינית שלא נשארים בראש. והקו האמצעי שבהם, דהיינו דעת, דעת הגלוי, הוא דעת המתפשט. אז הוא אומר ככה, יש דעת הנעלם, שאפשר לקרוא לו, עכשיו נעשה משהו יפה, משהו קצת מורכב יותר. הדעת הנעלם הוא כמו חוכמה בינה, והדעת הגלוי הוא דעת. אבל בגלל שהדעת הגלוי הוא דעת, כי הרי כל זה המוחין של הזעיר אנפין. כל זה המוחין שלו. המוחין של זעיר אנפין מחולקים. מי זה זעיר אנפין? אנחנו. מה? לא רואים. אפשר להוריד את התריסים פה. אז גם הדעת עצמה בנויה מחוכמה, בינה ודעת. אז בחוכמה ובינה הזאת, הדעת הזאת היא באופן כללי דעת המגולה. אבל הדעת הזאת היא נקראת דעת המתפשט. אם היא נקראת דעת המתפשט, כי היא יכולה להתפשט ללב. אני לא יודעת לצייר, אבל אני אעשה... הייתי מתאמן על זה כשהייתי קטן, אבל לא הייתי מצליח. הנה, ככה, לב יפה, דוד? מצוין. אז זה מתפשט ככה ללב. זה נקרא דעת המתפשט. אז כל אחד צריך לראות, מתי אני צריך לא ללמוד את הציור אולי, אוקיי. אז יש את דעת המתפשט, דעת שגם לחוכמה ובינה הזאת יש גם דעת. צבע אחר. הדעת הזאת, היא חלק מהדעת הכללית הזאת, היא נקראת דעת המגולה שממנה יוצא דעת המתפשט. זה ברור? אז זה הכרה. זאת תודעה. שיש תודעה מגולה ותודעה מתפשטת. שאני יכול לחשוב מבחינה פרקטית אבל כללית ומבחינה מה שיכול להתפשט לי ללב, להרגיש אותו. אלה שלוש הבחנות של דעות. עכשיו תשימו לב שאת הדברים האלה
מספר לנו רשב"י, והוא אומר, תכף נראה את זה בהמשך, הוא אומר, אני רציתי להיכנס, ללכת לעולם הבא. ויש סודות שלא גיליתי עד עכשיו, ואת זה הוא מגלה לנו. הוא מגלה ואומר, אני לא רוצה לבוא לעולם הבא בבושה. מה זה בושה? אומר, בושה זה אומר, בושה זה לא נבוכות. בושה זה אומר שאין לי כלים שהם כלים של היחד. אני לא רוצה לבוא לעולם בלי הכלים של היחד. איך בונים את הכלים של היחד? צריכים לקשט אותם, לבנות אותם. סודות התורה, גילוי של סודות התורה, מאפשרים לו לבוא בלי בושה. למה? כי זה התפקיד של רבי שמעון בר יוחאי בעולם, לגלות את סודות התורה. זה הגילוי הפנימי של האדם. גם אדם, לכל אחד ואחד מאיתנו, יש את רבי שמעון שבתוכו. מי זה רבי שמעון שבתוכו? מה למדנו בבוקר? תזכיר לי מה שמך. כן. אלעד. אלעד, למה דווקא השמחה באה דווקא לתנא רבי שמעון ולא לאחרים? יש הרבה צדיקים בעולם. נראה אם אתה זוכר מהבוקר. אני לא כל כך זוכר מה אב אמר, אבל אב... למה אתה לא זוכר? אמרתי כל כך יפה. אני יודע, אבל... נשאר במיקרופון. כן. הרב אמר שבגילוי הפנימיות, שאדם בעצם שמח בפנימיות שמתגלה, כי זה המקור. ורשב"י זה מייצג את הפנימיות, אולי זה קשור לבחביבות התליה, שזה מאחד את הכל, את כולם. כי כולם הרי באמת קשורים אחד לשני, אבל החיצוניות זה תמיד מפריד. וקשורים זה דווקא בפנימיות. קודם כל, תשובה מצוינת. זה באמת מה שאמרנו, והוספנו עוד משהו. שהפנימיות היא צד הנשמה. ולמדנו בפרשת תולדות שאברהם הוליד את יצחק. מה זה יצחק? הצחוק בעולם. הצחוק הוא טוב בעולם או לא? הצחוק הוא עצם השטן. כשהוא בא מהגוף. אבל אם הוא בא מהנשמה, דהיינו, אברהם, שהוא צד הנשמה, הוליד את יצחק, אז בא לנו הזוהר, משם בא הצחוק והשמחה. אז למה יש כל כך שמחים אצל רשב"י? מכיוון שהוא כמו הנשמה, שהיא הכלל של כל התורה כולה. אז כל שמחת התורה באה ממנו, כי היא באה מהנשמה. ולכן כל כך שמחים ממנו. אז זה מה שהוא בא ומגלה לנו. עכשיו אנחנו יכולים להגיד, אבל זה קשה לנו, למה אתה לא מדבר איתנו פשוט? למה אתה לא מדבר פשוט? מה היית אומר? לנו דברים יותר ברורים. הוא אומר, תראו, אני מאוד אוהב אתכם, אני רוצה להגיד לכם דברים ברורים. אבל ככל שאני שם יותר לבושים ולכם זה יותר ברור, ככה אני מגלה לכם פחות. ככל שאני מוריד את הלבושים, אני נותן לכם משהו שהוא יותר גדול. אומר בעל הסולם, איך אנחנו בודקים אם הנקודה הרוחנית היא גבוהה או נמוכה, איך היא יותר גדולה או יותר קטנה? איך אנחנו בודקים? אם היא מכילה יותר פרטים, היא יותר גדולה. אם היא מכילה פחות פרטים, יותר קטנה. אז אם אני אומר דבר שהוא רק לשימוש של כאן ועכשיו, אז זה ברור, אבל זה מאוד קטן, זה מאוד מצומצם. ככל שהדבר יותר מופשט, הוא מכיל יותר פרטים. אז תגיד לנו, א', הכל נמצא באלף. אומר, כן, אבל זה מופשט מדי, שאתה לא יכול להסיק מזה כלום. או אתה יכול להתבלבל מאוד. אז צריך פה, ככל שאני הולך ליותר מופשט, זה יותר כללי, אבל זה יותר מסוכן להתבלבל בו. ככל שאני יותר, הולך לדבר יותר פרקטי, אני אומר, תעשה ככה. אז זה יותר מצומצם, אבל כשזה מצומצם, אני לא אתבלבל. אני יודע בדיוק מה צריך לעשות. אבל אז אני גם, זה לא ממש יאיר לנשמה, זה יאיר רק לאותו רגע ואותו מקום. לכן אנחנו תמיד בהתלבטות, כמו שרבי שמעון היה. כמה אני צריך לגלות, הוא שואל, כדי שלא תתבלבלו מצד אחד, אבל גם שתקבלו משהו מספיק גבוה שהוא יאכל לכם פרטים. הפרטים האלה יכולים להכיל לנו את עבודת כל החיים שלנו, את כל צורות ההבנה שלנו. ולכן זה דבר כל כך גדול, ולכן זה ניתן בצורה כל כך מופשטת. קליפת הרדידות גורמת לאדם לרצות ללמוד דברים פשוטים. איך השיר הידוע שלנו? כולם רוצים שירים פשוטים, שירים בשתי אקורדים. כולם רוצות מילים פשוטות שלא אומרות לי שום דבר. ככה שר שלמה גרוניך.
איש יקר מאוד, בעזרת השם שיחזור בתשובה. אז צריך לראות שאנחנו לא רוצים רק שירים פשוטים. אנחנו רוצים דברים מורכבים ואנחנו מוכנים לעבוד קשה ולא להיכנס לקליפת הרדידות. אז מי שעולה לבראש, זה דברים סובכים בשבילי, שיתאמץ. המאמץ נותן אפשרות לאדם לחדור לזה יותר. אוקיי. אז בינתיים ראינו שיש ג' דעות. מי יכול לחזור לי על ג' הדעות האלו? כן? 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 בבקשה. התחלת? מה לא רוצה? אז כן, אז יש לנו את הדעת הנעלם, שאנחנו מקבלים אותו ממקום של חסדים מחוסים. זאת אומרת, אין שם ידיעה שלנו בכלל, אין לנו בכלל גישה לזה. אין שם חוכמה, כי אין שם נגיעה ברצון לקבל. מאיפה זה הגיע? מאיפה זה הגיע, דוד? מה המקור הראשון של זה? של דעת הנעלם. מיקרופון, מיקרופון, אל תפחד, אתה אומר טוב. צילות זה, בגלגלת דאריך. גלגלת דאריך, נכון. גלגלת דאריך, אבל זה בנות לא צריכות לכתוב, לא למדו את זה. זה סתם ככה, שיהיה מעניין גם למי שלמד. זה באמת גלגלת, שיש לו תיקון. איזה תיקון? איזקדחיה. איזקדחיה, נכון, יש לו טבעת זכר ששומרת עליו. יש לנו שמירה אמונית. כל הצדיקים השתמשו בכוח הזה של דעת הנעלם לצורך אמונה. אומר, אבל אני מרגיש אחרת. אבל אני בטוח שזה אחרת. אבל כל העולם עושה אחרת. והוא לא קורע ולא משתחווה. והעיר שושן נבוכה. וכולם אומרים לאברהם אבינו, תשתחווה, מה אתה עושה בעיות? מה אבא שלך היה ככה? סבא שלך היה ככה? הוא אומר, לא. אומרים לבעל הסולם, מה עכשיו אתה התחלת עם הזוהר הזה? הוא היה לומד זוהר, היו רוצים לצחוק עליו, והיה לומד זוהר, היו באים, והוא היה נגיד הולך רגע החוצה, הופכים לו את הדפים, כדי להראות שהוא סתם מסתכל בזוהר ולא לומד, והוא היה ממשיך ללמוד במקום שהם הפכו לו את הדפים, כדי לא להראות להם שהוא יודע, והוא היה לומד זוהר, והם היו לומדים לימודים אחרים. ככה היו צוחקים עליו, והוא לא היה אכפת לו, וכמה יצאו נגדו והוא בשלו. מה היה אומר? אין גשמיות. מה אין גשמיות? מה אתה משוגע? איזה שטויות אתה מדבר וכן הלאה. אין גשמיות, זה סתם. זה הכל סימולציה. וזה מאוד קשה. ככה הצדיקים הולכים והם בונים את העולם. תראו הבעל שם טוב כמה רצפו אחריו. אבל גם בחיצוניות זה ככה. כן. יש חשיבות לסדר. דעות, כאילו זה היה קודם דעת הנגלה, אחרי זה המחוסה ואחרי זה... מה דעתך? אמרו לי אותה שאלה. מה דעתך? איך צריך להיות הסדר? זה הגיוני שזה יהיה. למה זה ככה? כי קודם כל אני מתחיל מאמונה. שדעת הנעלם זה דעת אמונית. קודם כל אני צריך התבטלות גמורה לדעת עליון. אם אני לא מתבטל ולא מקבל באמונה את דעת העליון, אני אומר, רגע, אבל גם לי יש דעה. איזה למשל דעה? בן אדם אומר, אני מרגיש שהעולם צריך להיות ככה. אתה יודע? נחמד מול מה שאתה מרגיש. זרוק את זה לפח. אומר, למה, מה, אני לא קיים? אתה קיים, ואתה קיים, וזה יפה מאוד. אבל כל הדעת שלך יכולה רק להסתמך על דעת גדולים וממנה לינוק. מה זה הדעת של הגדולים? מה אברהם אבינו? לימד אותנו ברית. יש לנו ברית עם הקדוש ברוך הוא שאני מוכן לוותר על כל הרצון לקבל שלי, ומשם אני מתחיל לקבל רצון. אם אני לא מוכן להיות באמונה שלמה, בדעת הנעלם, אז כל הידיעות שלי יהיו נגועות. כל הרצון לקבל שלי, הוא חייב להיות במסגרת האמונה שלי בבורא, לכן גם המוח שלנו בנוי ככה. המוח שלי בנוי קודם כל מאמונה, אפילו במדע. אני צריך קודם כל אקסיומה, צריך ודאי ראשוני, שאני לא יכול להתווכח איתו. זה הוודאי הראשוני, אני רוצה להבין משהו, אני צריך לראות אותו, האם הוא מתקבל על הוודאי הראשוני? איך אני מוכיח? אני מביא את הספק אל הוודאי, נכון? איך מוכיחים שבמשולש 180 מעלות? את יודעת? יודע. אוקיי, טוב. כן.
אפשר מיקרופון לעדיאל? לא הבנתי מאיפה הגיע הדעת המגולה והמתפשט, כאילו, בציור שם, איך זה הסתדר? אומר ככה. יש לזעיר אנפין, הוא מתחיל לחשוב. איך הוא חושב? הוא אומר ככה, יש לי חוכמה, בינה ודעת. אבל חוץ מזה יש לי גם דעת פרטית שממנה נמשך את הדעת הכללית שלי. יש דעת פרטית לשניהם, והדעת הזאת היא הכללית, היא דעת המגולה. עכשיו, היא עצמה בנויה מחוכמה בינה ודעת. היא מורכבת, היא כזאת גדולה נגיד, הדעת הזאת, דעת המגולה, והיא בנויה מחוכמה בינה ודעת. והדעת הזאת היא נקראת דעת המתפשט. אז כל זה נקרא דעת המגולה. עכשיו, אם אני רוצה בתוכה להסתכל, אז אפשר גם לחלק אותה, אבל זה באופן כללי. יש חוכמה, בינה ודעת הפרטית של הזוג הזה. יש את הדעת שהיא הדעת של כל הבחינה של הראש, שהיא נקראת דעת המגולה, והיא יונקת מדעת הנעלם. ושדעת המתפשט, שהיא בחינה פרטית של דעת המגולה. זה מגולה כלפי הראש, דעת המגולה, שאני מבין את זה במוחין שלי, בתבונה שלי, וכשזה מתפשט לי ללב, אז אני יכול גם לקבל. ההערה הזאת שמתפשטת ללב, היא נקראת, איך היא נקראת? תעזרו לי. יפה, לייזנר. למדבט נתיבות החוכמה. למדבט נתיבות החוכמה היא מתפשטת ללב. מי שרוצה לב בלי דעת המתפשט, שתלוי בדעת המגולה, שתלוי בדעת הנעלם, הוא יקבל הרגשות, אבל כל הזמן יהיה מבולבל. שום דבר לא יהיה אצלו קבוע, כי הרי צריך את הדעת הזאת כדעת קבועה. הדעת הנעלם היא דעת קבועה, היא לא קשורה אליי. זאת האמת. מי זה בורא, מי זה נברא, מה הקשר ביניהם, איך אפשר להשיג מוחין, איך עושים זיווג דעקה וכן הלאה. איזה יופי, תודה רבה. תודה. אז אלה ג' דעות. אז הוא אומר לנו, א' הוא דעת הנעלם, ב' הוא דעת הגלוי בראש דזעיר אנפין, ואינו מתפשט לגוף, ודעת המתפשט הוא מתפשט לגוף. אז זה כמו הכרה, תודעה, ומה שמתפשט ללב. לא כל מה שאני מבין אפילו לעצמי מתפשט ללב. ובכל אחד יש עבודה לעשות כדי לעבור מדעת לדעת. וזה שכתוב אל דעות השם. כי מה אנחנו שאלנו? למה לא כתוב דעת? מה, לבן אדם יש כמה דעות? הוא אומר, זה לא שאני אומר שיש לי גם דעה כזאת וגם דעה כזאת. אלא הדעת שלי היא בנויה מדעת שאני מאמין לה, שהיא לא שלי אבל אני מאמין לה, והיא קבועה אצלי והיא בלתי משתנה. זה לא קשור מה אני מרגיש, זה לא קשור מה אני חושב. אם אני מאמין בתורה, והתורה אמרה לי לעשות, מה לעשות? קוקו ריקו, אז מה אני אעשה? קוקו ריקו. למה? זה לא משנה למה. אתה גם לא יכול לדעת. יש דברים, זה נקרא חוק. חוקה היא, ואין לך רשות לערער אחר. למה אין לי רשות? מה, אני לא יכול להבין? לא, אתה לא יכול. אז מה, בלי להבין אני אעשה? כן, תעשה בלי להבין. להפך, זה העוצמה שלך. לעשות כשאתה יכול, לעשות בלי להבין. ככה אתה יכול ללכת עם משהו שהוא גדול ממך. כי שאלנו היום, בבוקר, איך בן אדם יגיע לדבקות? איך בן אדם יכול להגיע לדבקות? בן אדם רוצה דבקות בהשם יתברך. הוא מצד עצמו לא יכול. איך הוא כן יכול? רק אם משהו גדול מעליו יוליך אותו. איך הוא יוליך אותו? אם הוא יסכים להיות מולך על ידו. הוא אומר, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. אז הוא אומר לו, אני מלך? תעשה קוקו, ריקו. הוא אומר, לא, לא היום, אני אין לי זמן, עזוב אותי עכשיו.
למה? אני הולך לאט לאט. מישהו, אתה מחליט אם אתה הולך לאט לאט או לא? אני אמרתי לך, תלך מהר, תלך מהר. אמרתי לך, תשב, תשב. מה פתאום אתה מחליט לבד? אומר, מה, בשביל מה נתנו לי שכל? נתנו לך שכל רק כדי לבדוק איך תעשה מה שאמרו לך. מה, עד כדי כך? כן. אז החילונים באים ואומרים לנו, החילונים באים ואומרים לנו, אנחנו לא מוכנים לקבל שאנחנו לא נחליט לבד. עכשיו, יש לזה עוצמה גדולה, מוכנות לרצון להחליט לבד. למה? כי אם אני לא מחליט לבד, אני לא שותף, אני לא קיים. וזו עמדה מאוד חזקה והיא אמיתית. גם הבריאה באה לבורא ואמרה לו, אני לא מוכנה רק לקבל ממך, אני רוצה גם לתת מעצמי. אומר, כן, תתני מעצמך, אבל פה אני מזהיר אותך. ברגע שאת תקבלי עמדה עצמית, פה את יכולה או ליפול או להתמסר ליחד. ההתמסרות שלך ליחד היא כזאת, שלמרות שיש לך דעה עצמית, את חייבת להיות מסורה ליחד. איך? אסור לך לבטל את זה שאני פה יושב מעלייך, ואני אפילו את הרצון שלך ללבדיות הזאת ואת החופש הזה, אני נתתי לך. גם את זה אני נתתי לך, גם את השאלה אני נתתי לך. השאלה היא לא שאלה שעומדת לבד בעולם. גם את הספק הוודאי נתן. לכן הספק לא יכול לבטל את הוודאי. הפרט יצא מהכלל. אם אני מגדיר את הפרט לא לפי הכלל, אז הפרט לא קיים מצד עצמו. לכן צריכים לראות שהסדר הזה הוא סדר שהוא כל כך חזק ביהדות, בגלל זה ההתבטלות היא דבר ראשון, ולכאורה זה לא מתחבר לנו עם זה שאנחנו אנשים עצמאים, בעלי בחירה, רוצים לאהוב, רוצים להיות אנחנו. אתה לא יכול להיות, אתה לא הבורא. אתה יכול להיות אתה רק במסגרת דבר גדול ממך. ואם אתה לא תקבל את הדבר הגדול ממך, אתה גם לא תוכל להיות אתה. כי כל פרט מוגדר, איך, תעזרו לי? על פי הכלל בו הוא מצוי. איפה זה כתוב? בספר הכחול. אם אני מגדיר, האם הקדוש ברוך הוא יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה? האם הבורא יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה? אין פרט כזה. אתה מגדיר את הפרט כשהוא סותר את הכלל. אם הפרט הזה סותר את הכלל, אין פרט כזה. אז הוא לא יכול לעשות. לא, זה כמו שאני לא, אגולי בלי בדבר. מה, סתם אתה מקשקש מילים. זה שום דבר. אין דבר כזה. כל פרט חייב להיות מוגדר על פי הכלל, והוא גם לא יכול לסתור את הכלל. אתה לא יכול לומר, יש אבן שהבורא לא יכול להרים, כי הוא כל יכול, ככה הגדרת אותו. אז אין פרט כזה. אין, אז הוא לא יכול לעשות כזה פרט. אתה שואל, כשאתה לא מבין בכלל מה זה פרט. פרט חייב להיות מוגדר על פי הכלל שלו, שבו הוא מצוי, בלי לסתור אותו. כל פרט היוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. ואם הוא לא בא ללמד על הכלל, אז הוא כלום. זה דעת עליון. זה הדעת העליון שאני חייב לקבל אותו באמונה. וכשבן אדם הולך באמונה והוא נתקל בקשיים בחיים, למשל, הוא נתקל באסון. כמו האסון שהיה היום. זה אסון? כן. האם זה היה לטובה? ברור שכן. מה, בורא סתם מתבלבל? האם אני צריך לחוב את זה? אם זה לטובה, למה אני צריך לחוב את זה? אני אגיד לי, תודה השם, תודה רבה, תודה שעשית את זה, זה בטוח לטובה, ואני אפילו שמח. צריך ככה לעבוד? אומר, לא. למה לא? למה נותנים לי עכשיו להתאבל? כי הדרך התקדמות שלנו, כדי להגיע לאותו דעת עליון, היא רק על ידי זה שאני מוכן להצטער על מה שהפרט הזה לא מגולה לו שהוא מקושר לכלל. אז מותר לי להצטער. אם אני פוגש בדברים ואני מוכן לראות למה אני נסוג, למה אני לא מחובר לכלל, ואני אגיד, לא, אני רוצה כבר לחיות את השלם, זה כל הכשל בחיים, אומר הרבש. שאני רוצה לחיות את מטרת הבריאה, לפני תיקון הבריאה. כשכואב לך, תגיד שכואב לך. כשנתנו לך סתירה, תגיד, וואו, אני יכול להרגיש שזאת לטיפה.
זה טיפשות. זה סתירה, כואב לי, אני מצטער, אני מוחה, תכף אני אסוף את עצמי לראות איך אני אשתמש בזה כדי לעשות עם זה עבודה, אבל לא להגיד שזה טוב, זה לא טוב. למה זה לא טוב? כי הדעת שלי היא דעת מקולקלת, היא בקליפה. ואם אני לא אקבל את זה שהיא בקליפה, אני לא ארצה לעשות עבודה. אז אם אני בתיקון יותר גבוה, אז אני אשמח מסיטואציה כזאת? לא תהיה לי סיטואציה כזאת. אם אני מסתכלת על עם ישראל, אז כרגע מי שיותר צדיק יותר שמח? באיזה סיטואציה? באסון הזה. לא היה אצלו אסון, הוא לא ראה את זה. הוא לא ראה את זה, הוא נמצא עכשיו בעולם מקביל, שבעולם הזה לא הייתה קריסה כזאת של בניין. אצלנו בתודעה שלנו המשותפת, הייתה קריסה של בניין ואנשים מתו. אצלו לא הייתה קריסה של בניין. יש עולמות מקבילים. אני לא משוגע, אני אומר לכם, ככה זה עובד. יש עולמות מקבילים, אצלו לא היה. אנחנו רואים את זה ככה, הוא לא רואה את זה ככה. זה כמו הילד הקטן, לוקחים לו את הלגו, מבחינתו, אסון עולם. הוא צריך להרגיש אסון עולם. אבל לא היה, אף אחד לא מת. פה אין לו מה לעשות, לכן הוא לא פה. מה זה פה? מי שבמציאות הגשמית עדיין רואה את זה כאסון, מי שבמציאות הגשמית רואה את זה כאסון ויכול לעבוד עם זה. רמות העבודה בזה הן שונות. אבל צריכים להבין שכשמסתכלים עלינו מלמעלה רואים את זה אחרת. וכל אחד יכול ברמות תודעה שונות לראות את זה אחרת. כן. אם בתפיסה האמונית הבסיסית הבורא הוא טוב ומטיב, וכך אנחנו צריכים לתפוס אותו, אז לכאורה באמת הצער הזה, מי שבאמת חי את זה, הם באמת המקום לצער, אפילו בתודעה הגשמית. לא, אסור לחיות את זה שהבורא טוב ומטיב, מכיוון שאני לא שם, אז אני לא יכול לחיות את זה. אם אני אומר, רגע, אבל אני רוצה לחיות, שהבורא הוא תמיד טוב, אתה לא יכול. ואם אתה תרצה לחיות ככה, אתה תהיה שקרן. ואם הבורא טוב ומטיב, אז אל תזוז, אל תזוז יותר, כי איך שאתה זה הכי טוב, למה אתה זז? איך זה מסתדר עם מה שבעל הסולם כותב במאמר לילה דקאלה, שכשהאדם בצער, באותה מידה שהוא בצער, שורה בו כפירה בבורא, בגלל שהוא מנותק מהתפיסה הזאת שהבורא טוב ומטיב. אין לזה, כאילו, אין לזה מקום, זאת אומרת, השאיפה של האדם, באמת אין מקום לשום הרגשה רע בעולם. זאת אומרת, שם צריך לשאוף. כשאני שואף לשם, אז אני צריך לדעת גם איפה אני. אם התפוח רחוק ממני, זה לא יעזור שאני אתן ביס, אני לא בתפוח. אם המטרה רחוקה ממני, אין טעם שאני אתן, יגיד שאני במטרה. אתה שתית פעם מים כשהכוס נמצאת שם? אם בן אדם לא יודע שהוא בקליפה, איך הוא יתקדם ממנה? אני צריך להגיד, זאת נקודת השאיפה שלי, שהבורא טוב ומטיב, אבל אני יכול לחיות את זה? אני גם צריך לדעת שאני לא שם. ואם אני לא שם, ואני אומר, וואו, מצד אחד, הבורא טוב ומטיב, מצד שני, לי זה כואב. ולי צריך לכאוב. למה? כי אמרו לי להצטער. אם אמרו לי להצטער על חורבן בית המקדש, אז אני יכול לצאת במחול וריקודים. אז למה ההלכה אומרת לנו להצטער? אני אצא בריקוד. חורבן בית המקדש זה בטוח טוב. אז זה בטוח טוב לעבודה. כי אני נמצא בדרך. בדרך אני חייב לראות חיסרון. למה? כי אני לא הגעתי למקום הנכון. כמו שלמדנו, תראה אותי איך שאני, תקבל אותי איך שאני. אז זה לא הדרך הנכונה שתקבל אותי איך שאני. למה? כי אתה לא טוב. אתה משקר, אתה מצחקק על שטויות, אתה אומר תודה על כל דבר קטן, ואז זה לא מראה שאתה רוצה לעשות עבודה, כי אם הכל טוב בשביל מה שאתה זוז. שמה להילחם אם הכל טוב, הכל שמח. אז תפסיק להגיד תודה על כל דבר קטן. נגיד אני עכשיו מסוכסך עם יוני, ולא טוב בינינו, הוא כל הזמן נכנסתי באמצע הדיבורים, ואני נכנסתי באמצע הדיבורים, והוא צועק עליי ואני צועק עליו, ואז יום אחד
הוא נתן לי להשלים משפט, אומר, וואו, אני שמח, תודה רבה, איך התקדם. לא, אני צריך לדעת עדיין שאנחנו מאוד מאוד רחוקים, צריכים לעבוד על זה. אם אני אחשוב שהכל כבר טוב, אז יהיה רע מאוד. אבל יש זמן של ימין, יש זמן של שמאל, צריך גם את השמאל וצריך לדעת שאני יודע להילחם. עיקר העבודה שלנו פה זה מלחמה, אנחנו צריכים להילחם. כדי להגיע לשלום, אנחנו צריכים להילחם. אותם, אלה שחיים בסוג של פנטזיה, מתוך דבר טוב, הם רוצים להרגיש שהכל טוב. אומרים, הכל טוב, ברוך השם, זה רק קו ימין, זה מקלקל. למה זה מקלקל? כי אז לא עובדים, בשביל מה לעבוד. הכל טוב, כולם בסדר. הוא קילל אותי, ברוך השם, זה בסדר, הילד בא נתן לו סתירה, בסדר, הילד צעק עליי, בסדר, זה מין סוג של אהבה חלוטה, שיוצר צינה גדולה מאוד אחר כך. ואסור לחיות ככה. כי אנחנו בדרך. בדרך חייב לראות חיסרון. בשלמות, במטרה, רק שם צריך לראות שלמות. אבל אנחנו לא במטרה. אחרת לא היינו פה. אז על זה כתוב אל דעות השם. שהדעת הראשונה, כן. יש אפשרות לראות את שתי הדרכים ביחד, בו זמנית, או שאין אפשרות כזאת? זאת אומרת, לראות את המרחק שלי, את, את הכאב, את הצער, בו זמנית לראות את המקום, כמו שאמרת, שיש כמה רבדים של ראייה, ולראות את הצד השני של איך זה אמור להיות, ולחוות בו זמנית את שני הצדדים, או שאין אפשרות כזאת? כן, שאלה מצוינת. התשובה, אין אפשרות כזאת. ולמה? אומר בעל הסולם, שואל, בהקדמה לפנים יראות ומסבירות, שואל, למה נתן לנו זמן ומקום? לכאורה, זה מציאות גשמית שהיא מנוגדת לאמת. והוא עונה, מכיוון שהעבודה שלנו הוא לחבר בית הפכים בנושא אחד, ואנחנו לא יכולים לעשות את זה, למשל להיות גם משפיעים וגם מקבלים. אני צריך להיות גם להשפיע נחת רוח לשם, וגם לקבל ממנו את הערה, ואני לא יודע לעשות את זה יחד. אני לא יודע להיות גם ימין, גם משפיע וגם מקבל. גם פנימי וגם חיצוני. אני לא יודע איך לעשות את זה. אז אני אתן לך תרגיל, אני אתן לך זמן, והזמן יאפשר לך פעם לעשות כך, פעם לעשות כך. ואתה תפעל, פעם בימין תתקדם, פעם בשמאל. אבל אפשר לעשות תרגיל, אפשר לשבת על הברכיים ולקשור אותם ולנסות ללכת. בלי ימין שמאל, לא פעם ימין, פעם שמאל, אלא ביחד, ולראות אם מתקדמים. ואם אתה צריך להתקדם, זה יהיה אולי ככה, אם תזייפו ותרדו קצת ותקפצו, תתקדמו קצת. אבל נראה בן אדם מתחיל ללכת ככה קבוע. מהיום, תחליטי, מהיום אני הולכת רק עם רגליים קשורות. למה לא אפשר? למה צריך ימין, שמאל, ימין, שמאל? כי דרך ההתקדמות שלנו היא בדרך כזאת, של ימין, שמאל, ימין, שמאל. בדרך של בזמן אחד ימין, בזמן אחד שמאל. גם מצד מקומות. יש מקומות של ימין, יש מקומות של שמאל. וככה אדם צריך להתקדם בחיים. אם הוא חושב שאפשר את שניהם יחד, ישר לחבר את בית ההפכים, זה טעות. אבל איך הוא מתקדם באמת? אם כל פעם כשהוא פועל גם את הימין וגם את השמאל, כדי להתחבר לבורא שהוא מחבר את כולנו, הוא הנקודה הסגולית. אז פועלים את הצרה, שזה צרה גדולה ימין ושמאל. אני לא רוצה את הצרה הזאת, אני רוצה לראות הכל מחובר. אבל אתה לא יכול. אתה במצב של קליפות, זה לא יעזור לך. אם תגיד, אבל אני חי בכמה רבדים ויש לי רובד בו שאני רואה את הכל שלם. אין לך. אחרת לא היית פה. באת לפה לעבוד. וזה מעניין. תנסי שבוע לקשור את הרגליים, לראות אם את יכולה להתקדם עם רגליים קשורות. אבל מה עם הרצון? זאת אומרת, אם המקום לנסות לחיות את הרצון, את המקום הרחוק שאני לא נמצאת בו. שמה? את המקום שהוא רחוק ממני, אני לא נמצאת בו, אבל לנסות לחיות אותו, את הרצון הזה. אז אפשר לבנות כדי לחיות בו. יש רגעים של שבת. בשבת כתוב שמור וזכור בדיבור אחד. יש לנו זמנים מיוחדים שהם כמו השבת או כמו האלף השביעי או כמו גמר תיקון, שמפעם לפעם צריך לעצור ולראות איך אני יכול לחיות את שניהם יחד, אבל זה רק בתנאי שעשיתי הרבה עבודה לפניכם. עשיתי הרבה עבודה של ימין ושמאל, ורק אז אני יכול מדי פעם שיש לי שבתות בינתיים לחיות את נקודת השבת, שהיא התכלית שיש לנו את שני הצדדים משולבים יחד. אבל עד אז צריך לעשות עבודה. כן.
איך אפשר להשתמש בזה שהמצב לא קובע בסיטואציה כזאת? אם המצב לא קובע, אז הכל בסדר. צריך לבחור בזה שלפחות הדברים טובים כדי שנוכל להתקדם. המצב לא קובע, צריך לסייג את זה. המצב באמת לא קובע. מה הוא לא קובע? מה מבחינתך המצב הזה לא קובע? את ההתייחסות שלי. אני לא צריכה עכשיו ליפול לדיכאון ולשקוע במצב. אז מה ההתייחסות הנכונה בדרך? זה מה שאני שואל. זה לא קובע את ההתייחסות שלי, למשל, שאני אגיד שהבורא הוא לא טוב. זה צריך לקבוע לי התייחסות. אז אחרי שאני מתייחס לזה שהמצב לא קובע, מה ההתייחסות הבאה שלי? איך אני פועל יותר? איזה עבודה אני לוקח בזה? זאת אומרת, זה לא אומר שהכל טוב. כשאני אומר שזה לטובה, זה לא טוב, זה לטובה. מה זה לטובה? אז למה אתה מצטער? כי אני רואה שאני רחוק. אני רואה שאני רחוק, אז אני מצטער. אני מוכן לקחת אחריות אישית על זה, שזה חלק ממני, מה שקרה. אני רוצה לקחת אחריות, אני מבין שאני במקום לא טוב. המצב לא קובע כי זה לא מראה לי שהבורא לא טוב. זה לא מראה לי שאני צריך להתחיל לומר שאין בורא, הכל לא טוב פה, לא. אני באימון. וחלק מהאימון שלי זה להצטער. האם אני צריך להצטער על מה שקרה לי? אבל איזה צער? לא צער מצבי, אלא צער של התייחסות כדי שזה ייתן לי כוח ואנרגיה לעשות עבודה. אם אני סתם מצטער שהצער הוא המצב, אז טעיתי. אם אני מצטער על זה שאני אומר, אוקיי, אז אני רואה שאני עוד לא שם. זאת אומרת שאני צריך להיות שם ואני לא שם. כי הבורא נתן לי מציאות, שמצד המציאות שבה אני נמצא זה כואב לי. אז אם זה כואב לי, יש לי כאב שיניים, זה אומר, לא נורא. ברוך השם, המצב לא קובע, שישאר כאב שיניים. לא. אם יש לי כאב שיניים, אז זה שיש לי כאב שיניים, זה לא קובע. מה זה לא קובע? את מה זה לא קובע? את זה שהבורא לא אוהב אותי. הוא אוהב אותי. רק עכשיו הוא בא אליי בדרך צדדים. אפשר לראות בחלק ד', תשובה כף ד', מה זה דרך צדדים? או חלק ב', או חלק ד', איפה זה? לא זוכר. מה? כן. דרך צדדים, מה זה דרך צדדים? שלפעמים הבורא נותן את החסד בקו שמאל, ולפעמים בקו ימין. אז אם עכשיו הוא נתן לי סתירה, ועשה לנו את האסון הגדול הזה, אז צריך להצטער, אבל לקחת מהצער הזה אנרגיה פוטנציאלית. אולי עכשיו זה לא הזמן עוד לדבר על העבודה, כי יש שלב שצריך ממש שלב, כן, אפשר להוציא עוגות. אפשר את הצער. צריך להרגיש את הצער. אבל אחרי שמרגישים את הצער, צריך להפוך את זה לצער, צער כזה, שזה נותן לי כוח להתקדמות. וזה צער אחר. זה לא צער מצבי, זה צער של תנועה. זה צער שאני עוצר איזושהי אנרגיה, זה לא איזשהו עצב ואני נכנס לדיכאון. כי העצב הזה שהוא עצב מצבי, אז כזה אני, והבורא לא אוהב אותי, ואין לי מה לעשות בחיים. אז כל המציאות הזאת, היא מציאות שמורידה אותי. אני לא מאשים עכשיו את עצמי. אבל מה אם היינו רוצים ללכת צעד קדימה? מה אם נדבר, נגיד אנחנו בעוד שבוע עכשיו, אז מה היינו אומרים? שאולי רבי שמעון אומר לי, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. אבל אולי זה לא הזמן עוד לדבר על זה, אבל עוד נדבר מזה. כן. יש כל מיני מפרשים את המציאות כרגע, בקרובי הקדש. כביכול, הקדוש ברוך הוא מקדש את שמו בקרובים אליו. אז למה אני לא קרוב אליו? אני גם רוצה להתקרב אליו. זהו, ואז מזה נובע שאולי כדאי לי להיות בתוך הדבר הזה, כי אז אני קרוב אליו. איך צריך להתייחס בכלל? אפשר לסבל, תראי, זה כל מיני צורות. בקרובי הקדש זה אמר משה רבנו, על נדב ואביהו. הוא אמר לאהרון על נדב ואביהו, כן? כי אהרון התאבל, הילדים שלו ככה מתים, והיה לו קשה, וידום אהרון. אחרי שהוא שמע את זה, אז הוא קיבל את הרעיון הזה
אבל צריכים לראות פה דבר גדול. אם אני לא אראה איזה תיקון אני צריך לעשות, אני אגיד, אז הם היו קדושים. האם באמת הכל היה טוב? אני לא, אין לי לאן להתקדם? יש לאן להתקדם. והאם היינו רוצים שהוא יקדש גם אותנו ככה? אם כן, אז צריך להמשיך לפעול בצורה הזאת. או שנלמד מזה, מה צריך לעשות? זה סוג של נחמה, אבל צריכים גם להתקדם קדימה. בבקשה. תחילת אפשר להעביר אחורה את המיקרופון. מקודם הבנתי שהרב אמר שמצטערים על זה שלא מצליחים לשייך את הפרט לכלל. לא הבנתי לא נכון מקודם. אז עכשיו אני לא מבינה עדיין, קודם כל זה נכון? זה אחד מצורות הצער שלא שאני לא יכול, אלא שלא שייכתי את הפרט לכלל. לא יכול. אני יכול ולא עשיתי את זה, עכשיו אני אתחיל לעשות את זה. נגיד בדוגמה של עכשיו, שאני לא מצליחה לחבר את האסון לזה שהשם הוא טוב ומטיב. כן. אוקיי, אז על זה אני צריכה להצטער כרגע, לא על זה שהם מתו, אלא על זה שאני לא מצליחה... כן, אבל זה דבר כללי מדי. כנסי קצת יותר פנימה. מה? איך מתחברים להשם? בקרוביי, אני צריך להיות קרוב להשם, נכון? נכון. איך תהיה קרובה להשם? במידות שלי, להידבק במידות שלו. נכון, מה המידות שלו? השפעה, נתינה. איפה נמצאת ההשפעה באדם? תגידי, בנשמה. בנשמה. בנשמה, אז את חיי נשמה או חיי גוף, את לומדת לימודי נשמה או לימודי גוף. השאלה מפתחת את הצד החיצוני או את הצד הפנימי. האם את התורה שלומדים, לומדים את רבי שמעון בפנימיות, רוב התוכניות רדיו, תקשיבו, אני ברוך השם כבר לא מקשיב, רוב תוכניות הרדיו, איזה סגולה יש לרבי שמעון. מי שהלך לרבי שמעון נגאל, פעם מכיר מישהו לא התחתן, הלך להילולה, חזר, התחתן. אני מכיר עוד 10 כאלה שהלכו ולא התחתנו, אבל הוא התחתן. וראיתי מישהו שנושא, היה לו צרת, הלך, נשק את הקבר ולא ניתן לו יותר צרת. כל הסגולות האלה, שאנשים לומדים את רבי שמעון על דרכי הגוף, זה כואב יותר, לא רוצה להגיד יותר מהאסון, אבל זה מביא אסונות. זה מביא אסונות. שלומדים את התורה ככה רק בחיצוניות ומסתכלים על רבי שמעון לא כנקודה פנימית דרך צד הנשמה שמחברת אותנו, זה עצמו מביא אסונות. ואולי על זה צריך לומר, אם אני רוצה להתחבר עכשיו דרך האסון הזה, אז אני אשאל את עצמי מי זה רבי שמעון, אם עלינו אליו, למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו סתירה כזאת? לא, זה לא הייתה לטיפה, זו הייתה סתירה. אבל הסתירה הזאת היא, השאלה, איך אני נלחם עכשיו במידות שלי להפסיק לרדוף אחרי דברים חיצוניים, כי הנשמה מקרבת. בנשמה יש שלום, יש אהבה. אבל לא רק להגיד, לא, אז אני אוהב מהיום. לא, אתה צריך לעשות עבודה כדי לאהוב. אתה צריך להילחם במה שמפריע לך לאהוב, במה שמפריע לך לחיות בית הפכים בנושא אחד. מה אחד הדברים שמפריעים? שאני חושב שאני כבר שם ואני לא שם. שאני צריך לעשות עבודה. זה מפריע. אוקיי. אז אני מדלג קצת. ואני עובר לאות צדיק וב. כן. כן, בטח. שאלה, בערך. מנחם אשר הכהן. לעילוי נשמת מנחם אשר הכהן. בן הרב מאיר. מבני ברק. שבעזרת השם הלימוד יהיה לעילוי נשמתו הזכה והטהורה. בעזרת השם נשמתו היא חלק מאיתנו, וכשהיא עולה למעלה שתמליץ טוב בעדנו. ושיהיה תיקון גדול בעזרת השם לנשמה. אם אנחנו יושבים פה ולומדים לעילוי נשמתם ולעילוי נשמתו, אז זה ודאי מסייע לנשמות. אומר רבי שמעון, בעוד צד יהי, אחרי שהוא הסביר גם מה זה עתיק הקדישה,
ואיך זה מגיע מהתקי קדישה, והפרצופים ברחנפין, ואבא ואמא, ואני לא רוצה להאריך פה. אז הוא אומר, כל הדברים שבהידרה רבה, ההידרה הגדולה שהייתה קודם, אומר, יפים הם, וכולם דברים קדושים, דברים שאינם שרים לימין ולשמאל, כולם דברים סתומים ומתגלים לאלו שנכנסו בחוכמה ויצאו ממנה בשלמות. כל מה שאמרנו בהידרה רבה זה דבר עצום וגדול. וכל הסודות כך הם, שאינם נגלים אלא לאלו שנכנסו ויצאו. מה זה נכנסו ויצאו? נכנסו לקודש וידעו גם איך לצאת ולפעול את הפרטים שתמונים באותו כלל. אחרת אם הם לא יודעים את הפרטים והם חייבים לחיות דרך הפרטים את הכלל, אז הם ימותו. ועד עתה היו מתכסים אלו הדברים שגיליתי כאן. כי הייתי ירא לגלותם, ועתה נתגלו. אחרי שאמר, וזה, אחרי שאמר את כל ההתרזותה, והסביר את כל שבעת התיקונים, שעתיק מתקן את ראש דרך חנפין, דרך הרחנפין יש לו את ג' תיקוני דיקנה, ואיך זה משפיע לזעירנפין, ואיזה תיקונים עושה זעירנפין, את אותם י' ג' תיקוני דיקנה, אבל על פיו, והראה שהכל מתכנס לצורת הדעת של האדם, שזה דעת הנעלם, דעת המגולה ודעת המתפשט, אז עכשיו הוא אומר, גלוי לפני עתיק הקדישה, כי לא לכבודי ולא לכבוד בית אבי עשיתי את זה. ככה אומר. דומה קצת לרבי שהרים ידיו למעלה. אומר, ולא נהניתי אפילו באצבע קטנה. כך אומר רבי שמעון, וגלוי לפני עתיק הקדישה, שאגב הוא הגיע למדרגה של עתיק הקדישה, כי לא לכבודי ולא לכבוד בית אבי עשיתי זה, אלא כדי שלא אכנס בבושה לפני היכלו עשיתי זה. מה זה לא להיכנס בבושה? אני צריך לעשות את התפקיד שלי בעולם. כל אחד ישאל, מה התפקיד שלו בעולם? האם אני עושה את זה? או שאני מתחמק מהעבודה כי, לא מרשים לי, זה לא הסביבה שלי, מה לעשות? כולם ככה. אם כולם ככה, גם אני צריך להיות ככה. כולם סינים, גם אני צריך להיות סינים. כל הנערים ככה, גם אני אהיה נער כזה. כל המבוגרים הם ככה, גם אני אהיה מבוגר כזה. לא, לא צריך ככה לפעול. אומר כי ראיתי, כי הקדוש ברוך הוא וכל אלו צדיקי אמת הנמצאים כאן, כולם הסכימו על ידי לגלותם. אומר הקדוש ברוך הוא, זירן פנידה הצילות, הוא אומר נמצא פה. וכל הצדיקים שכבר נפטרו ונמצאים כבר בגן עדן, הם גם באו לשמוע את רבי שמעון. תראו באיזה מעלה עצומה הוא היה. אומר כי ראיתי שכולם שמחים בשמחה זו שלי. זו השמחה שלי, אתה שומע אלעד, מה הוא אומר? כולם שמחים בשמחה הזו שלי, וכולם מוזמנים בעולם ההוא אל השמחה שלי, אשרי חלקי. מה החלק שלי? שכולם ייהנו ממני. עכשיו, מי מדובר? על מי מדובר? עכשיו, אומר לנו גם שצריכים ללמוד הכל בגוף אחד, אז על מי מדובר? על הנשמה, יפה מאוד. על הנשמה. אם אדם זוכה לגלות אפילו פירור מנשמתו, הוא יודע שכל השמחות בעולם, כל הצדיקים, כל ההכרות הגבוהות שלו, הכל יכולה להיות שמחה מהנשמה. אברהם הוליד את יצחק. כל הצחוק בעולם בא מהנשמה, לא מהגוף. אחרת זה כמו עשיו, שהולך לצוד נפשות. כשהמאור הקדוש סיים מילה זו, המאור העליון הרים ידיו ובכה וצחק. כי רצה לגלות דבר אחד, אמר, כל ימיי נצטערתי בדבר זה לגלותו. מה זה נצטערתי? רציתי לגלות, אבל לא נתנו לי רשות. מי נותן רשות? איך הילדים אומרים? הפה שלי ברשותי, אני אגיד מה שאני רוצה. ככה היו אומרים אצלנו כשהיינו קטנים. הפה שלי ברשותי. גם היום אומרים, הפה שלי ברשותי. מי שם פה לאדם? מה זה הפה שלי ברשותי? אני אעשה מה שאני רוצה. אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. למה? הפה שלך לא ברשותך. הידיים שלך לא ברשותך.
אתה לא ברשותך, אלא ברשות מי? מי מחלק רשות? מי מחלק רשות, אילן? הכלל מחלק רשות לפרטים. הפרט צריך לשאול, הכלל מרשה לי או לא מרשה לי? אבל יש כאלה היום בבית המשפט, מה אומרים? חופש הפרט. כל חופש הפרט הוא רק לעשות את רצון הכלל, זה כל החופש שלו. אין לו חופש להיות פרט שמנותק מהכלל. חופש היד, להיחתך מהגוף וללכת לטייל לבד. לא, אין לה חופש כזה. היא חייבת להיות מחוברת לגוף, לעשות רק מה שכלל הגוף אומר לה. עכשיו, זה ברור, שאלה אם אנחנו מוכנים לקבל את זה נפשית, שאנחנו פרטים כחלק מכלל. ואם אני בחלק מכלל, הכלל קובע לי מה יש לי רשות ומה אין לי. רגע, רגע, מה? אני לא עצמאי? לא. אני צריך ככה לוותר על העמדה שלי? לא. אתה צריך לבסס את העמדה שלך על זה שאתה פרט, שכל מה שבאת לעולם זה לגלות את אותו כלל. זה התפקיד שלך. זה גם, אם תעשה ככה, אז אתה תיכנס לא בבושה. ואם לא נתנו לך רשות ואתה מאוד רוצה, אז תתאמץ יותר, להיות במדרגה יותר גבוהה, ירשו לך. למה לא מרשים לך? כי אתה פוגע בעצמך. זה כמו הילד הקטן, צועק, בוכה, כמו הסיפור של הרבש. בא אליו מישהו, אתה, למה אתה כזה אכזרי לילד שלך? מה הוא אומר לו? מה הוא אומר לו? הוא רוצה סיכה לגרד בעין. מה, ניתן לו סיכה לגרד בעין? אבל הוא מאוד רוצה. הבן אדם מאוד רוצה, הילד מאוד רוצה לרוץ לכביש, מה, ניתן לו? הילד מאוד רוצה עכשיו ללכת למסיבה הזאת, אני אתן לו, אבל הוא מאוד רוצה. הכלל לא מרשה. האם בן אדם יכול להסכים? אם התורה אמרה לי לא, אז זה לא, אבל אני מאוד רוצה. כל הנערים עושים ככה, אתה אל תעשה. למה? כי אתה רוצה לפעול בצורה אמיתית. האמת צריכה לחייב אותך. דעת הנעלם צריך לחייב אותך. תראו אפילו רבי שמעון, לא אנחנו, מה אנחנו מבינים? רבי שמעון אומר, לא רגיליתי, למה? כי לא הייתה לרשות. ונתחזק וישב. ושפתיו של רבי שמעון דובבות. הוא מדבר, אבל לא שומעים אותו. שפתיו דובבות. כמו הצדיקים, שפתיהם דובבות בקבר. והשתחווה ג' פעמים. ולא היה אדם יכול להסתכל במקומו. כל שכן בו. מה זה לא יכול היה להסתכל? אז הסיפור היה הכל כמו אש כזאת, היה מסתכל, היה מסתדבר, אבל זה לא באמת היה ככה. סתם סיפורים. אז מה כן היה? זה מדרגות, אף אחד לא יכול להסתכל למדרגה הזאת. מה? הסתכלות זה זיווג, נכון? אמר, פה, שזכית לכל זה, ולא יבשו מבואיך. מבואיך יוצא ואינו נפסק. עליך אנו קוראים, ונהר יוצא מעדן. וכתוב, וכמוצא מים, אשר לא יכזבו ממנו. כמו נחל, שהוא כמעיין המתגבר, שברגע שמישהו תופס את סודות התורה, הוא יודע הכל דרך הסודות. יודע הכל, זה לא משנה מה. הוא יכול גם לדעת איך לגדל ארטישוק באנטרטיקה. הכל הוא יכול לדעת, אבל זה לא מעניין אותו איך לגדל ארטישוק באנטרטיקה. למה? יש שם הרבה שלג. יהיה לנו ארטישוק כזה לבן, עם טעם של צפיחית בדבש. זה לא מעניין אותו. מה כן מעניין אותו? מה הם דרכי העבודה הנכונים כדי להתקרב להשם? זה מה שצדיקים סיפרו לנו. בבקשה, כן. הדעת הנעלם הזה בעצם זה משהו ש... הבן אדם עצמו עושה כדי להשיג אותו, שהוא מקבל אותו מלמעלה. הוא עושה כדי לקבל אותו מלמעלה. הוא צריך להיות בהתמסרות מאוד מאוד גדולה כדי לקבל אותו. הוא צריך ללמוד את מידת החסד הגדולה שלו, וללמוד לוותר על העצמי שלו שעומד לבד בעולם. הוא צריך להסכים להיות חלק מכלל, ושהכלל קובע בשבילו. להסכים, כמו במעמד הר סיני, אני מקבל את התורה. ואחרי שקיבלתי אותה, כופה עליהם הר כגיגית. זה הכלל שלך עכשיו. קיבלת, כופה עליו הר כגיגית. אם תעשה עכשיו לפי הכלל מוטב, ואם לא, אם לא, מה יקרה? כאן תהיה קבורתך.
וקיבלנו כלל כיהודים. יש לנו דרך תורה. אז צריך ללכת בדרך תורה. ירדנו לעולם הזה כנשמות, בחרנו לעשות עבודה כיהודים. עובדה, באנו לנשמות של יהודים. כנשמות של יהודים. יש לנו תפקיד כיהודים, צריכים לעשות את התפקיד. זה לא עוזר אם אני רוצה, לא רוצה, מתחשק, לא מתחשק, נחמד לי, נעים לי, לא נעים. פה אני צריך לקבל את דעת הנעלם. עכשיו, בתור דעת הנעלם, מה שאתה צריך לעשות, תעשה הכי נעים שאתה יכול. אבל במסגרת הקדושה. צריכים ללמוד, לקבל את זה. מה הכוח שמאפשר את זה? הכוח של אברהם אבינו. הכוח של התמסרות מלאה. בן אדם שמתמסר, מוכן גם להילחם. בן אדם שלא מתמסר, הוא לא רוצה להילחם. למה בן אדם שלא מתמסר לא רוצה להילחם? מה אתם אומרים? מה? הוא מתעצל, הוא לא רוצה להילחם. ממה הוא מתעצל? למה? הוא עובד הרבה, זז, עושה, מביא, הולך, בא. מבחינה נפשית, זה מאוד נוח להיות במקום המוכר, הידוע, זה שנולדתי איתו, ואז זה לא דורש לצאת מתחומי הנוחות שלנו, מבחינה נפשית. ואם האנשים מוצאים אותו מהמקום הנוח שלו, והוא מסכים, הוא מבטר, נותנים לו סתירה, הוא אומר, וואו, לא נורא, העיקר שיהיה נעים. הוא לא באמת בא בזיווג עם הדבר הזה, הוא פשוט אין לו עמוד שדרה, הוא פשוט... לא, הוא אומר, עמוד השדרה שלי שיהיה תמיד נחמד ושלום ותהיה אווירה טובה. הוא אומר, מה, לא צריך אווירה טובה? מה היית אומר לו? לא, לא צריך אווירה טובה. נכון. אם איזה... עכשיו לא צריך אווירה טובה, עכשיו צריך לראות בבן אדם בין העיניים. אם הוא בא להרוג אותך, תראה בו, הקם להורגך, השכם לא... צריך ללמוד להילחם, אנחנו נמצאים במצב של בדרך. אה, זה לא היה דוגמה טובה. מה, מה? לא, לא ליהודים, וגם לא לגויים. רק לכאלה שבאים להרוג אותך. קם להורגך, השכם להורגו. אם המציאות הזאת באה, לפגוע בקשר שלך לבורא, אתה צריך להילחם בזה. ולא להגיד, לא נורא, אני, העיקר שיהיה נחמד, העיקר שיהיה נעים. זה מציאות שאתה פוגע בקדושה כשאתה לא רוצה להילחם. תודה רבה. כן. אתה מתחילת השיעור מצביע. עליו בנושא הזה, גם אמרנו לפני זה, מה קורה, מה, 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 מה עושים במצב של, לדוגמה, בחסידות, אז החברים, חבר צריך לראות חברו, את כל חבריו, גדולי הדור, ואין לו בכלל רשות לעשות עליהם ביקורת. עכשיו, בסדר, הוא יכול לעשות ביקורת על עצמו, איפה הוא יכול להתקרב, אבל אם ככה, אין מקום לחברה להוקיע את תופעות חברתיות לא רצויות. כמו שלדוגמה, עכשיו אדם הורס את האוויר של הכלל. אז מה אני אעשה? איך אני פועל? החבר הוא חבר רק למטרה המשותפת. אם הוא פוגע במטרה המשותפת, או פועל כנגד המטרה המשותפת, הוא לא חבר. הוא לא חבר. אין חברות פרטית, אין דבר כזה. אין חברות כי הייתי איתו מגיל קטן ואז הוא חבר שלי. זה חברות גופנית. חברות היא רק על דרך המטרה. זאת חברות אמיתית, היא חברות רוחנית. אז אם בן אדם הזה פוגע במטרה, אז אתה צריך להבין שהוא תינוק שנשבע, הוא התבלבל, הוא לא יודע מה הוא עושה. אז עדיין צריך להוקיע את זה. אבל לכל חברים כאלה יש כלל. והכלל קובע. הוא הולך לכלל ואומר, תראה, יש פה בעיה. צריכים לעזור לו. אם הוא רוצה לעשות ביקורת על חברו, שאלה אם הוא מוכן להשקיע זמן, כוחות, נפש, כסף, רצון טוב, לעשות לטובת חברו, שילך באופן אחר. לעשות ביקורת בלי להסכים להשקיע מאמץ בשביל החבר, זה ביקורת לא אמיתית. ביקורת באה עם תשלום. אתה רוצה לעשות ביקורת, תסכים לשלם. לא לעשות ביקורת בלי תשלום, וגם לעשות אותה קצת. בהתחלה תטיב הרבה, ואז יש לך מקום לעשות ביקורת. ביקורת זה חלק מהדרך. אי אפשר בלי ביקורת. ביקורת, אבל רק אחרי חסד. אחרי חסד גדול. וחסד שאמרו לך שזה החסד. לפעמים החסד הגדול שלך שאתה מוכן לעשות אווירה לא טובה.
כתודעה. זאת אומרת, אני מבין שגם החיבור וגם הביקורת הם באים דרך המקום של הכלל במצב כזה. מתחברים אגב הכלל. אז זה אומר שהחברה, זאת אומרת, חבר אף פעם לא יכול לפעול ביקורת ישירות כלפי חבר. רק דרך הכלל הוא יכול לעבור. נכון. רק דרך הכלל או רק דרך הרעיון הכללי. אומר רבי שמעון, בעוד צד דיזיין, אתה אני מעיד עליי שכל הימים שעמדתי בעולם הייתי משתוקק לראות יום הזה, שתהיה לי בו רשות לגלות הסודות ולא עלה בידי חוץ מעתה. אני רוצה לשאול אתכם, איזה סוד יש לכם שאתם רוצים לגלות ועוד לא גיליתם? איזה סוד יש לכם שאתם רוצים לגלות לעולם, שאתם רוצים להפיק אותו לעולם, אבל אתם יודעים שאתם עוד לא הגעתם למדרגה הזאת שאתם יכולים לגלות אותו. עכשיו יש לכם הזדמנות לגלות אותו. לא משהו לא טוב, משהו טוב, משהו טוב שמסתירים. רוב בני אדם, אם יש להם משהו אפילו לא טוב, אפילו יש לו פרומיל של טוב, הם כבר מוצאים אותו החוצה, שירו כמה הם טובים. שואל, אם יש לכם דבר טוב, שעד היום לא גיליתם לאף אחד, לא טוב שאתם עשיתם. שהוא סוד עליון כזה שרק אתם יודעים אותו, כי אתם חוויתם אותו ואתם רוצים לספר אותו לעולם, כדי שהעולם יתקדם ממנו. תראו, רבי שמעון היה במצב שיש לו ידיעות והוא לא אומר אותן. מי שיודע באמת שותק ולא אומר את הדברים כשבני אדם עדיין לא מוכנים. תבדקו את עצמכם אם אתם מוכנים לשתוק עצות, אם אתם מוכנים לא להגיד עצות למי שלא מוכן לשמוע, אפילו בדברים קטנים. במקום לצעוק את דעתנו, לפעמים צריכים לראות האם אנחנו מוכנים לשתוק אותה. לתת לבן אדם ממול זמן להגיע, זמן לזוז, כדי להגיע למקום של של התובנה שלו, ורק כשהוא יגיע למקום הזה, אז נאמר לו. כן. זה לא בא בסתירה למלחמה שאתה מדבר עליה? זאת אומרת, מלחמה זה שאתה אומר למישהו מה שאתה מרגיש כלפיו ורוצה כביכול לעזור לו, כי אתה משתף במשהו מהמקום שלך שאתה רואה ואולי הוא עדיין לא רואה. מצד שני אתה אומר, תהיה בשתיקה, כי ברגע שאתה בשתיקה אתה מאפשר לצד השני להגיע לזה מעצמו. זה לא עומד בסתירה? לא, כי לא ככה אני מגדיר את המלחמה. אני לא מגדיר את המלחמה ככך שאני מכריח בן אדם אחר לעשות, אבל אני בשום פנים ואופן גם לא מאפשר לו, זה המלחמה, להכריח אותו לגרום לי לעשות מה שאני לא רוצה. ולהפך, לגרום לו לעשות משהו שאתה חושב שהוא צריך להבין אולי אחרת. זה מלחמה לא נכונה. מה המלחמה הנכונה? המלחמה הנכונה היא לשים את זה באמצע, הרבה במידה, רק גירוי, מדוד, לתת לאדם ולתת לו להגיע לזה. אבל אם הוא לא בא לזה, זה לא מפריע לי להמשיך להתקדם למקום שאני צריך להתקדם. בכל המערכות חיים. אני לא צריך לעצור את עצמי מלהתקדם בגלל בני אדם אחרים. עובדה, צדיקים הגיעו למדרגות מאוד גבוהות. ואם זה מישהו שאתה תלוי בו בהתקדמות שלך, בן זוג? אף אחד לא תלוי בבן זוג שלו להתקדמות שלו. לא שמעתי כזה דבר אף פעם. חידוש. חידוש. לא יודע, היה, חידושי הערים הייתה לו אישה ממש מאוד מאוד מאתגרת. והוא התקדם מאוד מאוד, למרות אשתו המאתגרת. לרבי אליאל גלבשן הייתה אישה מאוד מאוד מאתגרת. הרבש שהתחתן, היה התקופה שלא הסתדר עם אשתו. ובעל הסולם, איך הוא חיתן אותו? אמר לו, אמרת שהוא חזר מהישיבה, אמר לו, תחזור היום מוקדם מהישיבה. חזר, אמר לו,
מזל טוב, התארסת היום. אחר כך אמר לו, אם אתה רוצה, תתגרש. אתה לא חייב להישאר איתה אם לא טוב לך. אמר, לא. אפשר איתה, הרבה שלא התקדם בגלל זה. אומרת, לא, לא, אני התכוונתי, האם אישה יכולה להתקדם בלי בעלה? נגיד הבעל יכול להתקדם בלי אשתו. אישה יכולה להתקדם בלי בעלה? בוודאי. איזה שאלה. לא ראינו נשים צדיקות בעולם שהבעלים שלהם לא היו כל כך צדיקים? אחד. אבל אם האישה רואה שההתקדמות שלה היא ביחד עם בעלה? יש לה צד של ההתקדמות שלה שהיא יחד עם בעלה, יש לה צד של ההתקדמות שלה שיכולה להיות גם לבד. ואז בודקים אותה. האם כל הדברים שאת יכולה לעשות לבד, את עושה, חוץ מהדברים שאת יכולה לעשות עם בעלך, זה ודאי שצריך לשמור על זוגיות טובה, ואישה צריכה להתקדם עם בעלה, וצריכה להתקדם איתו כמה שאפשר. אבל יש גם דברים שהיא עושה מחוץ. נאמר, היא הייתה אומרת, אני רוצה להרוויח כסף, רק כמשל, כן? יחד עם בעלי. אבל אם יש לך גם אפשרות להרוויח כסף למשפחה, גם כשאת עובדת בדברים שהם לא קשורים דווקא למה שבעלך עובד בו. נגיד בבית, אתם מארגנים יחד את הסעודה בבית. את מבשלת את הספגטי, הוא מבשל את ה... את מה? את הסלט הוא מבשל. ויחד אתם עושים סעודה, לא, בסדר, זה סלט שיש בו גם דברים חמים, זה סלט מעורבב. אז כל אחד עושה את הצד שלו. האם בגלל זה גם אין צד לכל אחד שהוא פרטי שהוא עובד בו? האם היחד הוא יחד שלם? תשובה לא, היחד הוא לא שלם. אנחנו חייבים בזוגיות לשמור כל אחד גם על המקום הפרטי שלו, שהוא לא קשור בכלל לבן אדם השני. ובכל עבודת השם צריך להיות מקום פרטי לאדם, שהוא לא קשור לאף אחד. דווקא במקום הפרטי הזה הוא מתקדם יותר. חוץ מזה יש גם את הישות המשותפת. בישות המשותפת נעשה כל מה שאפשר, אותה ישות משותפת. האם זה לא יפריע שאחד מתקדם או לא? לא יודע. אם נגיד הבעל, נגיד, כמשל, הוא התקדם, והוא נהיה כבר דוקטור ופרופסור, והיא לא נהייתה פרופסור ודוקטור. נגיד, יש לה רק תואר ראשון. אז בגלל זה הם לא יכולים להיות מחוברים. והיא תגיד לו, רגע, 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 אתה תואר שני, תחכה. עד שאני אעשה תואר שני, אתה עושה דוקטורט, אם לא, תעצור. אל תתקדם, כי אם אתה תתקדם, לא נוכל להיות ביחד. למה? נהיה ביחד, דברים שיכולים להיות ביחד. לא בקריירה המקצועית שלי. מה, חסר במה להיות ביחד? בדברים שאפשר, אבל אם זה דבר מהותי בחיים, ואם זה דבר טכני-פרקטי, מה למשל? למשל, אם הוא צריך לנסוע לחוץ לארץ, והוא צריך לנסוע לאיזשהו כנס, ואני לא יכולה, אני צריכה לטפל בילדים, אז הוא לא נוסע לכנס. לא, הוא יסע לכנס. ונלמד איך לעשות את זה ביחד, אם זה חשוב. אז צריכים לראות. ואם נגיד מישהו אומר ככה, אני רוצה לשמור שבת, אשתי לא רוצה. מה הוא יעשה? ישמור שבת? בבית ואשתו לא רוצה? הבעל אומר, אני רוצה, האישה אומרת, אני רוצה ללכת לטיילת עם הילדים. לטייל עם הילדים. מה נעשה? הוא אומר, מה פתאום, שבת? אני, הילדים שלי, לא יעלו על אוטו בשבת. היא אומרת, אבל יש היום את הפריחה של האירוסים בנחל פולג. מה, הם לא יראו את האירוסים בנחל פולג? זה כל כך יפה, זה ממש מחיה את הנשמה במרחבים הפתוחים. ומה, ישבו בבית כל היום? כל החברים שלהם הולכים. אז מה עושים? שאלה טובה, יש פה מחלוקת אמיתית. צריכים ללמוד לפתור אותה. אין לי פתרון טכני, כי הפתרון הוא לא אם כן ייסעו לנחל פולג או לא. שאלה אם הם חיים כך שהם מכבדים זה את זו ומקבלים אחד את האחר במקומו. מה זה במקומו? במקום העבודה שלו. אוקיי, זה מקום העבודה שלך, זה מקום העבודה שלי, יש לנו פה ילדים משותפים. אז בדברים הפרטיים ודאי שכל אחד יכול לעשות את עבודתו. אבל בדברים המשותפים, שם יש יותר אתגר, אבל גם את זה אפשר לפתור.
איך אפשר לפתור את זה? מה יעשו? שלחו אותם לבית ספר דתי או בית ספר חילוני? מה, יעמדו באמצע בין שני בתי הספר? מה יעשו? ייסו עד אמצע האירוסים? ייסו ולא אירו? כמו אחד יושב עם הטבק? מה יעשו? תשובה, אף פעם הפתרון של היחד הוא לא פתרון טכני גשמי. היא תסתכל, מה היא רצתה באירוסים האלו? היא לא רצתה את האירוסים, היא רצתה משהו נפשי. מה הוא רצה בשמירת השבת הזאת? הוא רצה משהו נפשי. אם הם יבואו למקום הנפשי, את המקום הנפשי אפשר לחבר. צריכים קצת לזכך את הרצונות ולהוציא את ההצמדה הגשמית מהדבר הנפשי שהם רצו. שם, לפחות הסיכוי להתחבר הוא הרבה יותר גדול. אבל מי שמחזיק בעמדה החיצונית, אבל מה אם בעלי או אשתי לא רוצים לעשות את העבודה הזאת? שלא יעשו. פה אנחנו הולכים בצורה יותר חזקה עם הרצונות שלנו, ולא מוכנים לוותר על כך שהשני לא יכבד את המקום שלנו. אבל מה, היא תרצה להתגרש ממני. מי שלא מכבד את המקום שלי, אין מה לעשות איתו. אז מה, ואם הוא ייתן לי סתירה, אז לא להתגרש ממנו? לא, הוא כזה, הוא באמת אוהב אותי. בעלי אוהב אותי, איך הוא אומר אותי שמוקרות? הוא באמת אוהב אותי. ויכול להיות את הסתירה, יום אחד הוא מביא לפרח, אתה רואה? תודה, תודה, נתן לי פרח, הוא באמת, תראה איך הוא אוהב אותי. אפילו שהוא מרביץ לי, הוא מביא לי פרח. אז מה, אז אני לא אפעל את הרצון שלי? אני אמשיך לתת לו לתת לי סתירה? לא. אז מה, לעזוב את כל מי שנותן סתירות? כן. או לפחות, להגן על עצמנו מהסתירות האלה. יש, כל אחד חייב לחיות את החיים כפי שהוא מבין אותם, עם הרבה מאוד כבוד לצד השני, בלי לפגוע בצד השני. ולכבד את זה ולהתקדם יחד ול... לנסות לראות איך מארגנים את החיים יחד. אחרת, חיים חיים מאוד רדודים, עושים את עצמנו כאילו, כאילו אנחנו ביחד, אבל אין פה שום יחד. יש פה בדידות גדולה עם הסתרה של מלחמה, כאילו יש שלום מלמעלה, זה שקר. זה סתם. זה לא אמיתי. אז מה, לחיות ככה לא אמיתי? בשביל מה? בשביל מה באנו לפה? מה נעשה ביום שנצטרך להחזיר את נשמתנו לבורא יתברך? האם נוכל לחכות לרגע הזה ולהגיד, כמו שאומר רבי שמעון, אני מעיד עליי שכל הימים שעמדתי בעולם הייתי משתוקק לראות את היום הזה. שתהיה לי בו רשות לגלות הסודות, ולא עלה בידי. לא היה לי מקום, למשל ביחד, לגלות הסודות האלה. אם רצית ופעלת עם עצמך בנקודה הפרטית שלך, כשלא יכולת לגלות את זה בעולם, אז מצרפים לך את המעשה לכוונה שלך. כי אם לא הייתה לך מציאות שיכולת לבטא את הדבר שהגעת אליו מבחינה פנימית, אתה כאילו תיקנת. כן. אם הוא אומר שרק עכשיו לפני הסתלקותו מהעולם הזה הוא מגלה סודות, אז מה היה עד עכשיו? עד עכשיו זה היה סודות שהיה לו רשות לגלות, והוא גילה הרבה סודות בזוהר הקדוש, תיקוני הזוהר. אבל לא היה רשות לגלות, הכוונה היא שלא הייתה מציאות שיכלה לקבל את אותו מופשט שיבוא למוחש. אם אין לי את האמצעי לגלות את הסוד, זה אומר שאם אני אגלה אותו, אז ישרוף בני אדם. זה לא יועיל להם. לא יועיל לעולם, כי העולם לא מוכן לזה. אז נאמר בן אדם, נגיד בזוגיות, יש לו דבר עצום, הוא יודע ככה צריך לחיות את הזוגיות הזאת. אבל צד השני לא מוכן לזה עדיין. מה יעזור לגלות את זה? מה יעזור לצוק על השני שנחיה את זה? אבל הוא מאוד רוצה את זה, אז הוא שומר את זה, הוא מחכה. מתי יגיע הזמן שירשו לי לגלות את זה? והוא כל הזמן משתוקק, מתי תהיה האפשרות לגלות את זה? זה שיקול טובה. אז אם כבר נותנים לו את האפשרות לגלות את זה בעולם, אז הוא הרגיש, גם את זה נתנו לי לעשות פה ביחד, כי אני רוצה לגלות את זה. אבל מחכים, לפעמים הצד השני לא מוכן. אז צריך הרבה סבלנות, והסבלנות ניבטת בזאת, שאת הדברים האחרים עדיין עושים בלי האשמה, ובצורה נינוחה, טובה, כי זה מה שאפשר בינתיים.
אומר כי בהתרה הזו של גילוי סודות מתאתר יום הזה. ואתה אני רוצה לגלות דברים לפני הקדוש ברוך הוא, כי כולם, דהיינו, אומר רבי שמעון, כל הסודות שאני מגלה מתאתרים בראשי. דהיינו הופכים להיות כתר על ראשי, שאיתם אני בא לעולם האמת. ויום הזה לא התרחק מליבה למקומו לעולם ההוא. מלבוא. ויום זה לא יתרחק מלבוא למקומו לעולם ההוא, כיום אחר. כל היום הזה, כי כל היום הזה נמצא ברשותי ולא יותר. ואתה אני מתחיל לגלות דברים, למה מגלה? כדי שלא אכנס בבושה לעולם הבא. והנה אני מתחיל לומר. ואז הוא מגלה עוד דברים, ממש לפני ההסתלקות שלו. וזה מאוד מעניין מה הוא רצה לגלות, אבל זמננו נגמר, ואני לא רוצה להתחיל את כל עניין של צדק ומשפט לפני, אבל זה דבר עצום מאוד להבין את כל עניין צדק ומשפט, אבל אנחנו נלמד את זה בשבת בעזרת השם, מה זה צדק ומשפט, שאדם כל כך שואף לשני הדברים האלה, שצדק זה דין ומשפט זה רחמים, ואיך משלבים את הדין ואת הרחמים, ואיך בן אדם חושב משני הצדדים האלה בנפשו, וזה דברים עצומים וגדולים, שאפילו בכתוב הוא גילה טפח וכיסה אלף טפחים. ובא בעל הסולם וגילה לנו את כל הסודות הנפלאים הללו, נתן לנו את האפשרות להתעסק בהם. אז עצם ההתעסקות בסודות הגדולים האלה זה דבר עצום וגדול. אז נסכם, מה למדנו היום? למדנו אל דעות השם. מי זה השם? זעיר אנפין. זעיר אנפין הוא השורש לאדם. זעיר אנפין בעולם הצילות הוא השם יוד קי וו קי. באיזה מילוי? באיזה מילוי? הלל? אלפין, יפה מאוד הלל. מה הגימטריה של יוד קי וו קי במילוי אלפין? 45 גימטרי האדם. סימן, זעיר אנפין זה הצילות. הוא הסימן שלנו לאדם. לכן ממנו אנחנו לומדים על האדם. אז אנחנו הולכים ואומרים לנו אל דעות השם. אז אנחנו רוצים להבין מה הכוונה. איזה דעות יש לשורש של האדם? כי זה כנראה גם לנו יש. למי? לצד האדם שבנו. לא לצד הדומם צומח חי שבנו. אם אתה לא תתנהג כאדם, לא תפגוש את זה בנפשך. אם תתנהג כאדם, תוכל לפגוש את זה בנפשך. אז מי זה צד האדם? אז בוא תבדוק. אומר, תבדוק בנפשך, יש לך שלוש מיני דעות. על זה כתוב אל דעות השם. אז קודם כל יש שתי דעות. למה שתיים? כי כשאנחנו מסתכלים על ריבוי, אז מיעוט רבים שניים. קודם כל יש שניים. איזה שניים? דעת המגול, דעת הנעלם ודעת המגולה. מה זה נעלם? נעלם מהאדם. שהוא לא יכול להשיג אותו. איזה מין זה דעה שאני לא יכול להשיג? דעה שאני יכול לקבל באמונה. כשאני יודע משהו, יש לי הרבה צורות לדעת. הדעה זה לא רק שאני רואה, כמו שאומרים, מצד דרכי הגוף. אם אני רואה זה קיים, אם אני לא רואה זה לא קיים. כמו הסיפור עם התלמיד, עם השכל של המורה. אז זה שאני לא רואה, זה לא אומר שזה לא קיים. אני יכול ללמוד מהיקש, אני יכול ללמוד משמוע, אני יכול ללמוד מאמונה. איך אפשר לדעת מאמונה? איך אתה יודע שאתה קיים? איך אתה יודע שאתה קיים? אתה יכול להוכיח שאתה קיים? על פי מה? רק על פי הקיום שלך אתה יכול להוכיח שאתה קיים. אבל אסור לך להוכיח עם מה שאתה צריך להוכיח, אז איך אתה קיים? איך המציאות קיימת? בלי להשתמש במציאות, תוכיח לי שהיא קיימת. איך אני אוכיח לך? צריך להשתמש במציאות. אבל אי אפשר להוכיח בדבר שצריך להוכיח. אתה רוצה להוכיח שהמשולש הזה יש לו שלוש צדדים. איך? כי במשולש יש שלוש צדדים. אי אפשר להוכיח כך. הוכחה חייבת להיות ממשהו שהוא מחוץ לדבר שצריך הוכחה. לכן,
זה למשל אמונה, שאני חייב לקבל אותה כוודאי. אני לא יכול להתחיל לחשוב בלי דעת הנעלם. אם אדם לא חושב עם דעת הנעלם, וחושב רק עם ספק כל הזמן, זה לא בן אדם. אז מה זה? זה בהמה. ככה חושב המדע, חושב רק בצורה של דומם. בדומם יש ספק. ואפילו בדומם הם חייבים לחשוב עם אקסיומה, שהם אומרים בוא נאושש אותה, אם לא נצטרך לאושש אותה, אז היא לא קיימת. זה סוג של דרך, זה לא דרך לא טובה, דרך המדעית. אבל כשהם לא מקבלים את הדעת הזאת, שהיא דעת הנעלם, אז כל העמדות שלהם משתבשות. ולכן זה נקרא אל דעות השם, זאת הדעה הראשונה. שאני חייב לקבל שיש אמונה, שזאת הדרך להתקדם דרכה. והמדע קשה לו לקבל את זה. הדרך הגופנית קשה לו לקבל את זה. העמדה השנייה, שיש מצד, שאני יכול לחקור את הדבר, לראות את הפרטים של הדעת העליונה הזאת, ולראות שהיא קשורה אליי. זו הדעת השנייה, זה נקרא דעת המגולה. זה התבונה של האדם. בתבונה אני יכול להשיג את זה, כמו אני יכול להבין את הדבר, להבין איך הוא בנוי, ממה הוא מורכב, איזה השלכות יש לו, איזה השלכות קרובות, איזה השלכות רחוקות, זה כל צד ההשכלה שלנו. יש את הצד ההשכלה של ככה זה, יש את הצד של ההשכלה שאני מבין איך זה, ויש את הדעה השלישית, שזה איך אני מרגיש את זה. את אותו דבר שאני יכול להביא ללב. בסופו של דבר, התכלית שאני את הדעת הנעלם הזה יוכל להביא ללב. איזה דעת נעלם? שיש בורא בעולם, שהוא טוב ומתיב. זה הדעת הגדולה ביותר. אני מרגיש שהוא טוב ומתיב. זה שקר. אם אתה לא יכול גם להסביר את זה, ואין לך עמדות ברורות, בדוקות, מנוסות, אתה לא יכול, זה סתם אתה אומר. ואם אני אנסה אותך, אתה תראה שאתה לא יכול לחיות את זה. זה לא העיקר לומר את זה. לכן הרוב עובד דרך התבונה של האדם, שזה נקרא בחינת היסוד, בחינת ציון, בחינת תורה, בחינת משיח בן יוסף. לכן קודם כל צריך לקבל את הדעת העליון, פשוט להתמסר לכך, אני מקבל, יש דבר שלם מלמעלה ואני מקבל אותו, הוא ככה. עכשיו אני חוקר, לומד איך להבין אותו. ואחר כך אני צריך גם להביא אותו ללב. והיות ואנחנו בימות משיח, אז עכשיו יש תפקיד להביא אותו ללב. לכן, עכשיו יש תפקיד גדול לאנשים בעולם. ואישה היא צד הלב. ולכן זה שנשים עכשיו רוצות להיות יותר שותפות ללימוד, יש להם תפקיד להביא את זה גם ללב. ולכן צריכים להיות לנו גם אמצעים שיצאו לעולם, איך להביא את כל העמדות הרוחניות האלה ללב. ולא רק ללמוד אותם בבית המדרש, לייצר כאלה מודלים שנוכל גם לחיות אותם ולהרגיש אותם. והיום ברוך השם, בעל הסולם נתן לנו את האפשרות הזאת. אז זה אל דעות השם. זה סוד גדול שגילה לנו את דרכי המחשבה של האדם. אתה רוצה לחשוב כאדם, תחשוב כך, עם ג' דעות. שבעזרת השם, הלימוד הזה יהיה לעילוי נשמת הנפטרים והחלמת הפצועים. באסון במירון, שהיום הזה יהפוך מאבל לשמחה, שנוכל באמת לשמוח בדברים האמיתיים, כי זה יום שצריך להיות יום של שמחה. אבל הקדוש ברוך הוא בא ונתן לנו סתירה. כשנותנים לנו סתירה, צריכים להצטער על זה. וצריך להיות לנו צער שדוחף אותנו יותר להתקשר לפנימיות התורה, להתקשר לתורתו של רשב"י, ולא רק לעשות את הפעולות החיצוניות, כדי שלא להיות בבחינת שרצים אחרי הדמות החיצונית של רשב"י ואחרי הקוסמויות החיצוניות של דרכי הגוף ומחפשים כל מיני סגולות חיצוניות, אלא באים לתורה הפנימית בדרך, למשל שנתן לנו בעל הסולם או גדולי ישראל, ללמוד את פנימיות התורה, ללמוד את פנימיות התורה שרשב"י הוריד לעולם בדרך נושא כליו,
של הרי הקדוש, של הבעל שם טוב, של רבי נחמן ברסלב, של בעל הסולם, של הרבש, של חידושי הערים, של כל גדולי ישראל, של הגאון מווילנה, כדי שנוכל ללמוד את הדברים האלה, כדי שנוכל עכשיו גם לייצר, אנחנו פה, בתקופה שלנו, גם מודלים כאלה שמביאים את זה ללב, ואפשר גם לחיות את זה. זאת השם, נעשה ונצליח.